I gave you my heart. היי אז ברוכים הבאים לעוד סרטון. היום הבאתי משהו סופר מיוחד שאני חייבת להראות, אז קבלו אותו. לול או LOL. זה ממש מגניב, אני חייבת לפתוח את התקשיב, זה נראה אחלה, אחלה אחלה. אז כן חברים, זה ממש נראה אחלה, זה מגניב נראה, אז יאללה בואו נראה. אז חברים, כן, זה הזה שלנו. אני לא יודעת כל כך איך פותחים אותו, אבל נראה לי ככה. פותחים אותו ככה, כן. אז חברים, ככה פותחים נראה לי. הבאתי את אחותי, היא מנוסת בלולים, אז היא יודעת איך פותחים נראה לי, ולי זה הפעם הראשונה, אז יאללה בוא נלך על זה. אז חברים, פתחנו את זה קצת וזה הביא משקפת סלע, בואו נמשיך לפתוח את זה עד הסוף. אז כן חברים, זה מה שיצא לי. זה כאן, שנראה לי משהו עושים עם המשקפת, בואו נבדוק אם זה באמת עובד. טוב, זה כנראה עובד, אבל אני לא בטוחה שתראו את זה. טוב, כנראה שלא תראו את זה, אבל זה מצייר כאלה שמראים לך. אז אני אבדוק עכשיו, ואני אחזור לכם. טוב, אז חברים, מישהו אמר לי אומייגאד, אין לזה פוקוס. הנה, בואו ננסה. עכשיו, אומייגאד, זה נפתח, חברים. זה נפתח. אוקיי, אחד, עכשיו בואו ננסה את השני. אתם רואים? ונחזור עליכם שנצליח גם את זה. אוקיי, חברים, נראה לי, הצלחנו גם את זה. עכשיו, האידיאלים יותר בעולם. את זה. אני לא יודעת מה הדברים האלה, אבל נזכור. עכשיו 3, 2, 1, אתם הולכות לראות את הלולית מוכנה. אז חברים, זה התוצאה. אני חייבת להגיד לכם דברים שלא טובים בלול. אני אגיד לכם משהו רע. א', אתם רואים כאן את הדבק. אתם רואים? א', כל הזמן המוצאת נופל. ב', אין כזאת לולית, הם סתם שמו, אין כזה דבר. עכשיו אני אראה לכם גם את החבילה, שתראו למה זה מתכוונת. אני חושבת שזה משחק מגניב, אבל זה מה שיצא לי הפנים. אני אנסה לעשות עליה פוקוס. אם אתם רואים, זה מה שיצא לי הפנים. וזה התלבושת שלי. ולה יש גלגליות, אבל לה אין את הצהובות. ואני חושבת שיש כאן מאוד הרבה חסרונות. גם זה לא חימוש. אז חברים, מסקנה, אם אתם ילדים קטנים, אבל אני קצת מופתעת לרעה לפעמים, אבל זה משחק חמוד, ולא באמת שמים על זה, אבל כן לפעמים זה כן מבאס. אז יאללה חברים, ביי!